עובדים עם ילדים בגן, אני לא יכולה להיות הדרכת הורים. אני צריכה להיות גננת שממליצה דברים, שמקשיבה להם. עובדת כבר 20 שנה בחינוך המיוחד. עליתי לארץ לפני 20 שנה, גננת כבר 30 שנים. כל הדרך המקצועי שלי היה במקביל עבודה עם ילדים ועם הורים, כי אי אפשר לעבוד עם ילד רק בלי עבודה ושיתוף פעולה עם ההורים. אז תמיד אהבתי את הקשר שהיה לי ואת הסמכות שאני קיבלתי מההורים. לאחרונה אמרתי, למה לא, כאילו נתן לי את המקום הזה, האור, להגיד למה לא ללמוד, כדי שיהיה לי גם יותר כלים כדי לעבוד עם ההורים, לא רק עם הילדים. צריכה לסיים את עבודתי כעובדת הוראה בגלל הגיל שלי. אני לא מרגישה שזה הסוף הדרך המקצועית שלי, אני צריכה להמשיך לתת. באמת ששאלתי המון אנשים שלמדו הדרכת הורים, אחד מהם, עמיתה, אמרה לי, המליצה עליכם, גם אני לא רציתי שיהיה קורס יותר משנה. אני קראתי עליכם וגם הסילבוס, והיו במקומות אחרים שלא אהבתי את התוכנית. באצלכם אני מאוד אהבתי את התוכנית, וגם ראיתי שהרבה כלים שהיו בסילבוס ובתוכנית שקראתי, היו כלים שאני השתמשתי כגננת, וזה מאוד חשוב גם להשתמש בכלים האלו מהמקום של ההורים, כן? מאוד מרוצה. אני מאוד מאוד מרוצה, גם הדרך שמעבירים את השיעורים, חנה ואושרת הן מדהימות, כלים שאני מקבלת, גם אם הם כלים שאני השתמשתי עם הילדים, זה פתאום לראות איך אותם הכלים שאני השתמשתי עם הילדים, אני יכולה להשתמש, להעביר את זה להורים, שיהיה יותר יישומי בבית, וגם כלים חדשים, שתמיד אני בעד, אני מבוגרת, ואני אומרת שאין סוף, אין גיל כדי ללמוד. הסיפוק והסיפוק כשאני מקבלת את הפידבק מההורה, וזה ממקום של הורים של ילדים שלומדים בגן, לא כמדריכת הורים, ולהרגיש שהם, שעזרתי להם, זהו, זה כבר עשיתי, עשיתי הכל. מה הדבר הכי משמעותי שלמדת בבמה מעצימה ואת לוקחת איתך הלאה? יש הרבה דברים, יש הרבה דברים. קודם כל, הכלים, לסדר את כל מה שאני יודעת ומה שאני עובדת עם הילדים, אבל לסדר אותם. לסדר אותם למשהו יישומי. תדעי שאני כבר משתמשת עם הילדים של הגן. עושה לי סדר בדברים. בנוסף להבין משפחות, כי אני כל התחום שלי זה חינוך מיוחד, ומרחיב לי את כל הידע על משפחות, על גירושים ועל זוגיות וחד הורית ודברים אחרים, שמשפחות אחרות שלא היה לי קשר, כן, בתחומים האלה. אין לי משהו משמעותי שאני יכולה להגיד לך, כי כל שיעור זה וואו. אני מרגישה שגם מהמכתבים של סוף שנה של ההורים של הסיפוק הזה, שיש לי את היכולת להקשיב, שאכפת לי מה קורה להם. בגלל זה אני רוצה להיות כאילו ללמוד ולעזור להם, כי ההורים עוברים תהליכים מאוד קשים, במיוחד בחינוך המיוחד. אז זה שם איפה שאני רוצה, רציתי לקבל כלים, יותר כלים, כדי לעזור להם. מה הטיפ שלך למי שלא בטוחה אם במה מעצימה זה המקום ללמוד? אני מדברת עם מישהו שמתלבטת, אני יכולה להגיד שהשיעורים הם כל כך מעניינים, כל כך עשירים, עם דוגמאות מהשטח, שאני חושבת מי שמתלבטת צריך לדעת שזה מה שרוצה להיות, כן? מדריכת הורים. ומה שאני ממליצה במרכז הזה של המדריכות,
הן כל כך ברורות באכפתיות וכל כך מעניינות באיך, איך הם, מסבירים על כל נושא, גם פנויות לשאלות שמרגיעות אותנו. לא יודעת אם אני ברורה, אבל אין לי ספק שזה המקום שאם אני בחרתי, זה המקום שהייתי צריכה לבחור. זאת השיטה, זה המקום שבשבילי זה המקום הנכון, מרגישים בית.